לזכרם של יהודית שתל, שכתבה את משעולים לבריאות, ספר שנצרב לי בתודעה לפני עשרות שנים, וכתבה גם את השפעתם המזיקה של השומנים על האדם. יהודית הייתה גם מורה ליוגה. ולזכרו של התלמיד שלה, נחמן פרקש, יהודית שקלה בחיי הבן, וגם נחמן שקל בחייו את בנו היחיד. יהי זכרם ברוך, תהי נשמתם צרורה בצרור החיים, ונאמר אמן.